אנחנו נפתור שאלה עכשיו בגיאומטריה, 5 יחידות, שאלון 581, זה מועד קיץ 2018, מועד א'. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, ובואו נתחיל. A, B, C, D הוא מעוין. A, B, C, D הוא מעוין. E ו-F, E, F הם אמצעי הצלעות A, B ו-B, C בהתאמה. כלומר, F אמצע בשביל B, C ושל B, C ו-E אמצע של A, B. הנקודה K היא מפגש האלכסונים של המעוין. הנה נוסיף. הנקודה K היא נקודת מפגש האלכסונים של המעוין. מהנקודה היא העלו אנך ל-AB. אנך, כן, יוצר איתו פה 90 מעלות, העלו אנך ל-AB. החותך את המשך האלכסון BD בנקודה G יראה ציור. הוכח, הנקודה G היא מרכז המעגל החוסם את המשולש ABC. הנקודה G, מרכז המעגל החוסם את המשולש ABC. אנחנו לא נסרטט את זה, זה מעגל גדול. צריך להוכיח שוב, G, מרכז המעגל שחוסם את המשולש ABC. אז אנחנו נראה את זה אולי בשתי דרכים, אולי שתי דרכים, נראה את זה בשתי דרכים. תסתכלו, מה זה מעגל? מעגל זה אוסף של נקודות שמרחקן מנקודה קבועה, מרחקיהן מנקודה קבועה שווים לזה לזה. אוסף של נקודות שמרחקן מנקודה קבועה כלשהי שווים. כלומר, זה שווה לזה, שווה לזה, נוצר מעגל, והנקודה הקבועה היא מרכז המעגל. זו דרך אחת שאנחנו נראה, ובואו נראה איך נראה את זה. אז זה מעגל שחוסם את ABC, אז הנה, מנקודה G רוצים שהיא מרכז המעגל, אז זה המרחק שלה מהקודקוד B, הנה המרחק שלה מהקודקוד A, והנה המרחק שלה מהקודקוד C. אם אני אראה ש-AG שווה ל-GB ששווה ל-GC, אז הוכחתי שזה מרכז המעגל שהנקודות A, B ו-C נמצאות עליו. שזה מה שבעצם מתבקש. אז בואו נראה, שלב ראשון אני אסתכל למשולש AGB. תראו את AGB. אני כבר אומר על ההתחלה שהוא משולש שווה שוקיים. איך אני יודע שהוא משולש שווה שוקיים? זוכרים, אמרו לנו ש-E, E זה אמצע של AB. אפילו אני אסמן את זה X ואת זה X. E זה אמצע AB. אז מה זה GE? GE הוא תיכון. אבל אמרו גם שזה מונח. ולכן G הוא גם גובה. אם גובה ותיכון מתלכדים, אז המשולש הוא שווה שוקיים. ולכן המשולש שווה שוקיים, AG שווה ל-BG. עכשיו, אם נראה ש-GC שווה ל-GB, או GC שווה ל-AG, זה יהיה, זה סגור לנו את הדבר הזה שהמרחקים האלה שווים. אפשרות אחת זה ככה, תראו. אני אסתכל למשולש AGC. AGC. אלכסוני מעוין מונחים זה לזה. יוצרים פה 90 מעלות. אלכסוני מעוין גם חוצים זה את זה. זה בא לומר מקבילית כבר. חוצים זה את זה, כלומר AK שווה ל-KC. AK שווה ל-KC, כלומר K אמצע. K אמצע של AC. אז אם נסתכל למשולש הזה, AGC, מה אנחנו יכולים לומר על GK? שהוא גם תיכון, כי K זה האמצע של הצלע AC, והוא גם גובה, כי זה מונח. אם גובה ותיכון מתלכדים, אז המשולש שווה שוקיים. משולש AGC שווה שוקיים, ולכן AG שווה ל-GC. AG גם שווה ל-GB, זה אומר שכל המרחקים האלה שווים. אוסף נקודות על המישור שמרחקן מנקודה קבועה שווה, שמרחקן שווה, יוצרים בעצם מעגל, והנקודה הקבועה היא מרכז המעגל. אוקיי, איך אפשר להראות זה בעוד דרך? אז מרכז מעגל חוסם משולש, זה מפגש של האנכים האמצעיים. אנך אמצעי זה ישר שיוצא מאמצע צלע ומאונח. הנה עוד אנך אמצעי, ישר יוצא מאמצע צלע ומאונח. מספיק להראות שתיים כמובן, לא צריך את השלישי, השלישי גם יעבור פה. אז מרכז מעגל חוסם הוא מפגש של אנכים אמצעיים. בואו נראה, אפשר אני חושב לוותר על זה רגע. אם צריך, נחזיר את זה. זה לא בניית עזר, כי אני בסך הכל רציתי להראות שהמרחקים שווים, אז אני לא כל כך מתייחס את זה כאל בניית עזר. אנכים אמצעיים. אז איפה האנך אמצעי? אנחנו מדברים על המשולש ABC.
ענך אמצעי, אמרנו, יוצא מאמצע צלע ומונח לה. שימו לב, זוכרים את זה? EG? EG הוא ענך אמצעי לצלע AB. הוא יוצא מאמצע AB ומונח לה. אז הוא ענך אמצעי. בואו נלך לעוד קודקוד, וממנו גם נוציא ענך אמצעי. ושימו לב, זה קצת מזכיר את מה שעשינו קודם. שימו לב, הנה. זה. זה ענך אמצעי. צלע AC, K. הוא אמצע? K, אמצע הצלע. הוא גם מאונח לצלע, אז זה נקרא ענך אמצעי. לצלע AC. איפה הם נפגשים, הענך אמצעי הזה והענך אמצעי הזה? הם נפגשים בנקודה G. אז מרכז מעגל חוסם, משולש, זה מפגש של ענכים אמצעיים. זה ענך אמצעי, אמצע ומונח. זה ענך אמצעי, אמצע ומונח. וזה יוצא החוצה. פשוט אנחנו כאילו, הרבה פעמים בהגדרות, בהסברים, אנחנו רגילים שהענכים אמצעיים נפגשים באמצע, בתוך המשולש. במקרה הזה, זה מחוץ למשולש. בסדר? נפגשים מחוץ למשולש. אז הנה, הסברנו את זה גם בדרך נוספת. הקטע GF חותך את האלכסון AAC, הקטע GF, GF זה D, חותך את האלכסון AC בנקודה M, חותך את האלכסון AC בנקודה M, שהיא מרכז המעגל שחוסם את משולש BDC. שימו לב למה אי אפשר לסרטט את המעגלים, אחרת יהיה פה סלט שלם. M היא נקודת מרכז המעגל החוסם את משולש BDC. אוקיי, זה כבר אומר משהו על זה. אז תכף נדבר על זה. על F. הוכח שהמשולשים MFC, בואו נרשום את זה. MFC. ומי עוד? MFC, MFC. BKC. ו-BFG. דומים זה לזה. MFC. BKC ו-BFG. אז קודם כל אנחנו רואים פה, העברנו את GF, זוכרים שקודם היה פה את הקו הזה? זוכרים שזה משולש ושוקיים? כי אמרנו GB ו-GC שווים, F זה האמצע, אז GF תיכון, ואם הוא תיכון אז הוא גם גובה, כי במשולש ושוקיים גובה ותיכון מתלכדים. אבל זה אחד. שתיים, זוכרים? זה מרכז המעגל שחוסם את BDC. וזה מפגש של, שוב, ענכים אמצעיים. אז אם F זה אמצע של צלע, והוא עובר דרך מרכז המעגל, אז אני יודע בוודאות שהוא ענך אמצעי. למה עשיתי את זה? כדי שיהיה לי פה 90 מעלות, פה 90 מעלות. עכשיו, אמרו שם שולשים, בואו נראה איזה. MFC, BKC, ו-B, F, משהו הולך ליבוד, פה, BFG. דומים זה לזה. כנראה לרוב נלך על זוויות, נכון? זוויות. בואו תראו, למשל, אני אסמן את זה, אלפא. בסדר? אלפא. אז זו 90 מינוס אלפא. אני מסתכל במשולש הזה, ואם אני עכשיו במשולש הזה, BKC, זו 90, זו אלפא, אז זו 90 מינוס אלפא. האלכסונים, שימו לב, אני לא מקדיש זה כל כך מחשבה, אני מתפזר. האלכסונים במעוין חוצים את הזוויות של המעוין, אז אם זו 90 מינוס אלפא, אז גם זו 90 מינוס אלפא. 90, 90 מינוס אלפא, אני צריך גם את המשולש BEG. 90, 90 מינוס אלפא, סכום זוויות במשולש 180 מעלות, אז זו אלפא. אז בקלות אפשר לראות שבכל משולש יש אלפא ו-90, גם בזה אלפא ו-90. וגם בזה אלפא ו-90. זוויות שוות בקיצור. לכן המשולשים דומים. עכשיו יש כלל שאני אומר תמיד, ברגע שהראינו משולשים דומים, בואו נכתוב את היחס של הצלעות. זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה שווה לזה חלקי זה. אבל זה אני עושה בדרך כלל שיש שני משולשים דומים, לא שלושה. כי אז אני צריך לעשות, עכשיו זה יהיה הרבה עבודה. יחס הצלעות בין זה לבין זה, בין זה הקטן לבין הגדול, בין הבינוני לגדול. זה נראה לי יותר מדי. אז בואו נראה מה רוצים ממני בשאלה דווקא.
אז הוכחנו שהמשולשים דומים, זה לא סיפור, זה זווית זווית בעזרת סימון. נסמן ב-R את רדיוס המעגל החוסם את ABC, אני ארשום לי רגע, R זה חוסם את ABC, ו-R קטנה את המעגל החוסם את BDC, R זה את BDC. אוקיי. ג' 1, הוכח כי MF חלקי CF שווה BK חלקי CK. וגם MC חלקי GB שווה MF חלקי CF. ממש סלט, מה אני יכול לדעת מה קורה עם זה? אבל כמו שאמרתי לכם, תמיד אני מראה משולשים דומים, אז אני כותב את היחס של הצלעות. ולא כתבתי, כי אמרתי זה שלושה משולשים. אבל עכשיו אני רוצה לראות מה הם ביקשו ממני, ולראות לאיזה משולשים אולי להתייחס. MF, אתם מדברים על MF, זה זה. זה כבר ממקד אותי במשולש הזה. MF ו-CF, עדיין ממקד אותי במשולש הזה. MF, CF, נכון? העיניים יהיו במשולש הזה. BK ו-CK, טוב, אז אתם מדברים על המשולש הזה והמשולש הזה. הקטן והבינוני, נחסוך לנו אותיות. MCF ו-BKC, הקטן והבינוני. איך, למה אני מתמקד בזה? כי זה הפנה אותי לזה. אני רואה שזה צלעות, שאלה צלעות במשולשים האלה, ולכן אני עסוק בהם. אז בואו נרשום את יחס הצלעות, צלעות מתאימות במשולשים דומים. או שאפשר להסתכל על מה שרשמו, אבל לא הייתי סומך על זה. הם לא כתבו את זה ככה, משולש זה וזה, דומה למשולש זה וזה, הם כתבו את זה ככה. אז לא סומך על זה, אני אעשה לפי התאמה של הזוויות. BK הוא בין ה-90 ל-90 מינוס אלפא, ולכן הוא מתאים ל-MF. שווה. בואו ניקח את היתר של משולש BKC, של הבינוני. זה BC אל מול היתר של זה. שימו לב, היתר שלו זה דווקא MC, מול ה-90, MC. וזה שווה לאיזה עוד ניצב לא לקחנו? KC. KC מתאים ל-CF. רשמתי צלעות מתאימות ממשולשים דומים. עכשיו בואו נראה, שוב מתרכז. MF, יש. CF, יש. BK, יש. ו... BK ו-MF. רגע, סליחה. ו-CK. רק מה, אנחנו רוצים להביא את זה למצב הזה, שזה יהיה ממש כמו זה. אז אני, כמו שאני רואה, אם אני עושה כפל בהצלבה, BK כפול CF שווה ל-MF כפול CK, גם פה. BK כפול CF שווה ל-KC כפול MF, שזה זה, בסדר? לא חייב להראות את זה בצורה הזו. תעשו כפל בהצלבה, MF כפול CK שווה BK כפול CF, זה כפול זה, שווה זה כפול זה, תעשו פה גם כפל, ותקבלו את אותו ביטוי. בסדר? זה עדיף מאשר לקחת את זה לאוויר ולחלק. אבל אלה מחליפים מקומות, כאילו, תראו. לדוגמה, KC ו-MF יכולים להחליף מקום. זה יום כשיש לנו שבר שווה לשבר. זה מחליף מקום עם זה, זה מחליף מקום עם זה. אז הוכחנו את זה, את א', את החלק הראשון. רק שנייה, למה הוחקתי? לא טוב. אני ארשום את זה כמו שהם רשמו. MFCF שווה BKCK. עכשיו צריך להוכיח את הדבר השני. MCGB. MCGB. אז בואו נראה על איזה משולשים מדברים איתי. MC זה ממקד אותי כבר למשולש הקטן. GB זה המשולש הגדול, אז אני כבר יודע שמדובר בפרופורציה בין הקטן לגדול. בואו נרשום את יחס הצלעות. אני ארשום את הקטן, הנה. תראו, לפעמים אני עושה ככה, MC שווה MF, MC, MF ו-CF. ואז אני עושה את הבת קודקודים. הכי נוח, דוגמה, MC זה בין ה-90 מינוס אלפא לאלפא. MC בין ה-90 מינוס אלפא לאלפא, MC זה גם באמת היתר שווה ל-GB. לא שווה, מתאים.
MF. MF בקטן, בין ה-90 מינוס אלפא ל-90, בין ה-90 מינוס אלפא ל-90, שווה ל-B או EB. ו-CF, אחרון, זה בין האלפא ל-90, זה מתאים ל-GE או EG. חוזר לפה, מה רציתם? MC יש, GB יש, MF יש, הכל יש לי, זה, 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 רק שפה הם רוצים CF, ואצלי יש EB. CF ו-EB. אני צריך לוכיח את זה. אז מה המשחק פה? שימו לב. צלעות מאוין שוות, ו-E זה האמצע. אז סימנתי את זה X, X. גם BC זה שני X, כי כל הצלעות של המאוין שוות. ו-F זה האמצע, אז זה X וזה X. אז אני יכול בעצם לקחת את EB ולהחליף אותו ב-CF, כי שניהם שווים ל-X. EB ו-CF. אז אני אקח את ה-EB ואחליף אותו ב-CF. והנה נגמרה השאלה. הוכחתי את זה. בסדר? זה כבר לא מעניין, זה לא היה חשוב, אבל תמיד אני רושם הכל. זה היה מהדמיון, היה פה משהו שחסר, זה היה EB, החלפתי אותו ב-CF כי הם שווים. אז הוכחתי את הסעיף הזה. זה ג'1 וג'2, זה אותו מרד שהסעיפים קשורים אחד לשני. בג'2 אומרים לנו, הרי כי היחס בין אלכסוני המאוין, בין אלכסוני המאוין שווה ל-R קטנה חלקי R גדולה. הרי שהיחס בין האלכסונים זה R חלקי R. R קטנה חלקי R גדולה. כלומר, אם אני אעשה BD חלקי AC, אני אמור לקבל R חלקי R. R קטנה, R גדולה. בואו נראה רגע. זה עדיין צריך להיות קשור לדמיון, כי זה ג'1, ג'2. לכן אני לא מתברבר, אני נשאר רגע. BK חלקי KC. זה טוב לי, בואו נראה רגע. האם BK, למה העיניים שלי על זה, על הדבר הזה? כי אני עדיין בראש, שקודם עשיתי דמיון בין המשולשים האלה, והם מדברים איתי על האלכסונים של המאוין, ולכן אני פה. BK חלקי KC. האם זה יחס הדמיון, האם זה יחס בין האלכסונים? לא, אתם תגידו, זה חלק מהאלכסון. לא, זה חצי מהאלכסון, נכון? BK, אז כמה שווה BD? לפעמיים BK, נכון? עוד פעם, BD, שזה האלכסון הזה, הוא פעמיים BK, כי האלכסוני המאוין חוצים זה את זה. ו-AC שווה לפעמיים KC. עכשיו, אתם מסכימים איתי שמדובר פה באלכסון BD, וזה האלכסון AC, זה היחס ביניהם, נכון? היחס בין האלכסון לאלכסון. אז 2 ו-2 מצטמצם. מילים אחרות, מה שבאתי לחדד פה, שבעצם היחס של האלכסונים זה בעצם הקטע הזה, חלקי זה. ראיתם כי מה שקרה ל-2 הוא מצטמצם. BK, KC, איך זה קשור ל-R ו-R? בואו נראה. שימו לב. BK חלקי KC, אני רואה BK חלקי KC, הנה. מה זה שווה BK חלקי KC שווה ל-MF חלקי CF, MF ו-CF. עדיין לא רומז לי כלום לגבי הרדיוסים. אבל אני רואה ששימו לב, זה שווה ל-MF חלקי CF, וגם זה שווה ל-MF חלקי CF. זה שווה MF-CF, גם זה שווה MF-CF. מה זה אומר על שני אלה? שהם שווים ביניהם. כלומר, BK חלקי KC, שזה היחס שאני מחפש, הוא שווה בעצם ל-MC חלקי GB. שוב, זה היחס האלכסונים. אני ראיתי שזה שווה ל-MFCF. בדקתי בסרטוט, זה לא תורם לי משהו עם הרדיוסים. אבל אני רואה שגם זה שווה ל-MF חלקי CF, זאת אומרת שהם שווים ביניהם, מה שנקרא כלל המעבר. זורק מבט. מה זה MC? היי. M זה מרכז המעגל שחוסם את BDC. M זה מרכז המעגל שחוסם את BDC, את משולש BDC. הוא מרכז המעגל, כן? אז אם זה מרכז המעגל וזה הקודקוד של המשולש, BDC, סתם נעשה ככה, כן? אז מה זה? זה R קטנה, זה רדיוס המעגל. MC זה רדיוס המעגל. שחוסם את BDC, כלומר R קטנה. GB,
GB זה כבר מתחילת השאלה, אנחנו זוכרים כבר זה רדיוס כי זה מרכז המעגל, זה הרדיוס הגדול. והנה, זה מה שביקשו שנוכיח, שהיחס של האלכסונים, R קטנה חלקי R גדולה. לא קל חברים, אבל זה סוג של בוחנים, מזים, מוחקים, אבל יש איזה לוגיקה, בסדר, של הדמיון, ואז ג' 2, זה מדבר איתי על R קטנה, R גדולה, אז העיניים שלי עדיין על הדמיון, ולא מתפזר למקומות אחרים. זהו, חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.